אני אתחיל לדבר בעצם על החלמה דרך מושג שנקרא פרדוקס פסיכודיאלקטי. בעצם נתחיל מלהבין מה זה פסיכודיאלקטי. פסיכו זה מנטלי, נפשי, ודיאלקטי זה משהו שהוא מנוגד, זה קונפליקט פנימי, זה דואליות שיש בתוכי. אז בעצם כולנו רוצים כל הזמן לשנות ולשפר את החיים שלנו, ואז אנחנו כל הזמן מחפשים איך אנחנו יכולים לשפר את החיים, אולי לשנות מקום עבודה, אולי ללכת לטיפול, אולי לקחת סדנאות, אולי ללמוד משהו, אולי לעשות קורסים, ואז אנחנו עושים המון דברים שהם כביכול חיצוניים, וכל כמה זמן אנחנו ככה מתלהבים ועפים על עצמנו, ובסופו של דבר אנחנו הרבה פעמים מוצאים את עצמנו חוזרים לנקודת ההתחלה ונמצאים באותו קושי שהוא לא ממש משנה, הוא לפעמים משנה את הצורה אבל המהות שלו לא משתנה, מין לופים שכאלה. אז בעצם מה קורה בתוכנו? כל אתגר שיש לנו בחיים הוא מסמן שיש לנו קונפליקט פנימי, שיש דואליות בתוכנו. מה זה דואליות? זה אומר שיש בתוכי סתירה פנימית, שיש לי כוחות מנוגדים, שיש בי חלקים שרוצים ללכת קדימה ויש בי חלקים שעוד מושכים אותי ללכת אחורה. עכשיו בואו ננסה להבין את הדברים דרך כמה יסודות שיש בתוכנו. אז קודם כל אני תמיד יוצאת מתוך נקודת הנחה שאני יוצרת את כל מציאות חיי, אוקיי? כולנו, כל אחד יוצר את כל מציאות חייו. עכשיו ליצור מציאות היא לא תמיד מתוך בחירה, לפעמים אפילו זה מחוסר בחירה. זה אומר שהתת המודע שלי ששולט 95% מהיום בחיים שלי, שנבנה כשהייתי ילדה קטנה ועוד לא היו לי כלים, בתוכו יש המון דפוסים שמנהלים את היום שלי ומן הסתם גם את התוצאות שלי. אז המנגנון הזה הוא מפעיל אותי, הוא מוביל אותי שוב ושוב לאותם דברים. עכשיו מאחורי כל אתגר שיש לי, שזה הדואליות, הקונפליקט הפנימי, יש גם מנגנון מוטיבציה שמחזק ומשאיר אותי במקום שאני נמצאת בו עכשיו. אני אתן לזה דוגמאות. אם למשל אני רוצה זוגיות, אבל מצד שני אני אומרת אבל אני מאוד אוהבת את הזמן שלי לעצמי, חשוב לי לא להתחלק יותר מדי במקום שלי, לא בא לי לעבור דירה, אז לפעמים דווקא הדברים שאני לא רוצה שיקרו ימנעו ממני מלהשיג זוגיות. או אם למשל אני רוצה, החיים שלי יהיו כל כך מאתגרים ואני אומרת אוף, איך בא לי כבר להיות נינוחה, להגיע למקום טוב, אבל מצד שני אני אומרת מה, בלי אתגרים החיים שלי כאילו הם משעממים, לא מעניין אותי, ואז אני ממשיכה לייצר אתגרים בחיים שלי. או אם למשל אני כל כך רוצה שפע וכסף ושיהיה לי רווחה, אבל מצד שני אני תופסת אנשים שיש להם שפע כמשהו שלילי, כאנשים שאולי אחר כך הם נהיים פחות נעימים, אולי מאבדים את החמלה, או אולי אפילו ינצלו אותם, יראו בהם רק ארנק וכסף, אז זה גם כן משהו שיכול להפריע לי מלהשיג את התוצאות שלי. אז בעצם איך אנחנו יוצרים בכל זאת שינוי? כי אמרנו שיש לנו מנגנון שרוצה לקדם אותנו ויש לנו גם מנגנון שמחזיק אותנו במה שקיים כרגע. כל העניין הוא שאנחנו צריכים להתחיל מלהיות מודעים לסתירות הפנימיות. מה מחזיק סתירה פנימית? המנגנון המוטיבציה. זאת אומרת שתמיד כל מצב שנמצא כרגע בחיים שלי, גם אם אני כביכול במודע לא ממש עפה עליו, עדיין יש לי רווח ממנו, ועד שאני לא אבין מה הרווח הזה שיש לי ממנו, הוא ימשיך להיות שם. אז מה בכל זאת אנחנו כן עושים? ברגע שאני מזהה את הרווחים, אני יכולה להגיד אוקיי, אז נאמר אני מפחדת שיהיה לי בן זוג כי יש לי ילדים ואולי הם לא יאהבו אותו ויהיה לי קונפליקט איתם, אז אני אנסה לתת לזה מענה ואני אגיד אוקיי, אני סומכת על עצמי, יש לי מספיק ניסיון עם הילדים שלי, למדנו לפתור קונפליקטים, אני נותנת מענה, אני ממש עושה רשימה לכל הדברים, הרווחים והדברים שמפחידים אותי מהמצב החדש, אני מתחילה לתת להם מענה, ולאט לאט המקום בתוכי מתחיל להירגע, אני עושה שלום בין הכוחות שרוצים לקדם אותי לבין הכוחות שמושכים אותי אחורה למצב שהוא כרגע נמצא. אז מה בעצם תהליך של שינוי? אז כולנו נורא רוצים להשתנות,
כולנו רוצים שינוי, אבל כולנו קצת לא אוהבים להשתנות. למה? כי שינוי הוא קודם כל מוציא אותנו מאזור הנוחות, ולא כיף לנו, ואנחנו מעדיפים שמשהו בחוץ ישתנה. אבל לא, כדי לעשות תהליך שינוי ולקבל תוצאות חדשות, אנחנו חייבים להשתנות מבפנים. אז איך מתחיל שינוי? הוא מתחיל קודם כל מהרצון שלי, שיהיה לי באמת לשים לי ככה, לקחת אחריות על החיים ולהגיד הכל אני יצרתי ואני יכולה גם ליצור עכשיו דברים אחרים שמותאמים יותר למה שאני מעדיפה היום ולא לדפוסים שהיו לי פעם. אני צריכה להיות מוכנה לוותר על אזור הנוחות שלי. אני צריכה להציב לעצמי מטרה שהיא מאוד מאוד חשובה ושיהיה לי שווה להתאמץ עבורה. אני רוצה שבעצם אשתחרר מכל הפחדים מהדבר החדש שיהיה פה, ואני רוצה להכין תוכנית פעולה שתגיד לי אוקיי, אני לא רק ברמת התודעה